טוב, אז שלום לכולם, תודה לכל המצטרפים. ברוכים הבאים לוובינר על 10 סקריפטים לאיסוף מידע בפאורשל שאתם חייבים להכיר. אני אלעד, והמטרה שלי היום זה שתצאו עם המידע איך לדעת שיש אצלכם מתקיף בארגון ואיך לדעת לנטר את הפעילות שלו. אז נתחיל באיזושהי היכרות קצרה. אנחנו Software Sources, חברה יושבת ברעננה, ואנחנו בעצם למעלה מ-20 שנה, ליתר דיוק 22 שנה, מפיצים בלעדיים של Manage Engine בישראל. מה שאנחנו מציעים זה בעצם דמו בחינם, POC בחינם, שירותי הטמעה ושירותי ספורט בעברית לפתרונות של Manage Engine. מי אלה Manage Engine אתם שואלים? שאלה מעולה. אז למי שעדיין לא מכיר את Manage Engine, הם חטיבה בתוך זו. ניתן לו רגע להיטען. ובעצם הם מתמחים בעולמות ה-IT ואבטחת המידע. יש להם המון המון מוצרים, בין אם זה ל-Active Directory, בין אם זה למערכות Service Desk, ניהול תחנות, מערכות SIEM. ואני אגב בצוות הטכני של מערכות SIEM, של מערכות Active Directory, מי שמכיר AD Manager, AD Audit, AD Self-Service. אנחנו היום גם נדבר על ה-AD Audit שהוא חבר במשפחה, המשפחת ה-AD 360. לאלו מכם שהצטרפו רק עכשיו, אז הסשן הזה מוקלט, יועבר אליכם בסוף הפגישה. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול. יש כאן צוות מומחים מטעם Manage Engine שיענו על השאלות שלכם בלייב. אני באופן אישי אשמח להיפגש איתכם אחרי הוובינר. מוזמנים לקבוע איתי לדמוים, שיחות אחד על אחד, בהם אני אראה לכם את הסקריפטים שנראה כאן היום אצלכם בסביבה, אראה לכם איך אפשר לנטר אותם. אז זה משהו שבהחלט אפשר לארגן אחרי הוובינר. וככה אני רואה שיש פה באמת המון לקוחות שאני כבר מזהה ועבדתי איתם, אז נעים מאוד. וגם אנשים שאני עדיין לא מכיר, אז נעים להכיר. מה נדבר היום? היום נדבר על 10 סקריפטים בפאורשל שאתם חייבים להכיר, ולאחר מכן נראה איך AD Audit יכולה לתת לכם מענה בהיבטים של ניטור פאורשל בזמן אמת. פאורשל, מניח שרובנו מכירים, אבל למי שלא, זה כלי לניהול אוטומציות אצלכם בארגון, לעשות את ההליכים שירוצו באופן אוטומטי ומבוקר. כלי של מייקרוסופט, שבעצם יש אותו באופן דיפולטיבי בכל שרת תחנה שיש בארגון. ואני רוצה ככה לשאול אתכם שאלה, למי מכם בארגונים יש איזשהו רייטים או פנטריישן טסט או צוות פנטריישן שעושה לכם בדיקות חדירות? מי שיש יד למעלה. יפה. אז יש לנו פה מעל 50 משתתפים, ומתוכם לשישה, או חמישה, שישה, זה כל פעם משתנה, יש מישהו שלא בטוח בעצמו, יש צוותים כאלה בארגון, ובאמת זה הגיוני. מהמון שיחות שלי עם לקוחות ומנהלי IT, יש המון המון אילוצים שבעצם לא מאפשרים לנו לעשות את הבדיקות האלה. אילוצים של תקציב, חוסר באנשים, ריבוי פרויקטים, ולהתחיל לבדוק חדירות לכל פיצ'ר בארגון, זה לא משהו שהוא פשוט. אני מאמין שהסקריפטים שאתם תראו כאן היום ייתנו לכם המון המון כלים שתוכלו לבדוק אותם אחרי זה אופליין, ולראות מה קורה כשאתם מריצים אותם, האם מישהו קופץ אותו התראה. רק מה שכן, אני מציע לא לעשות את זה בזמן אמת כשאתם מחוברים לרשת הארגונית. אני חושב שזה יכול להקפיץ אנשים שלא לצורך. אם יש לכם מערכות ניטור למיניהם, אז לעשות את זה באופן מבוקר, להתריע, או לנסות לעשות את זה באיזשהו מחשב אופליין שלא מחובר לרשת. אז בואו נתחיל. בעצם הכנתי לכם סביבת מעבדה שעליה אני גם אציג את הסקריפטים השונים. והדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה איך אני עוקף את ה-Windows Defender.
Windows Defender, מי שלא מכיר, זה בעצם כמו אנטיווירוס שעושה בדיקות איזה סקריפטים רצים אצלכם בארגון ואם הם זדוניים, ולשמחתנו או לצער המתקיף אי אפשר לעשות לו פשוט disable. מה שהמתקיפים עושים זה פשוט למחוק את כל החתימות של ה-Windows Defender הזה ובעצם להפוך אותו לטיפש. ברגע שמחקתי לו את כל המידע מאחורי הקלעים, אז הפכתי אותו בעצם, אין לו עם מה להשוות את המידע, והפכתי אותו למנגנון טיפש שלא בעצם יעשה לי שום מידע. אז בואו, לא ירים לי שום התראה. אז בואו נפתח PowerShell, ננסה להריץ פה את הסקריפט, וסקריפט ראשון בעצם אני נכנס ל-Windows Defender, לתיקייה שלו בתחנה שאליה קיבלתי גישה, ואני עושה remove all definition, ובסקריפט השני אני בעצם מוריד את ה-real time monitoring, שזה בעצם אם קפצה התראה, אז שלא תקפוץ בזמן אמת. לאלו מכם שככה חדי עין שמו לב שאין לי פה מספיק הרשאות כדי להריץ את הסקריפט הזה. אז זה לא סתם, הסקריפט הזה בעצם בא להראות לכם שאני משתמש בוובינר הזה ביוזר שנקרא משה, שם גנרי שבחרתי. למשה אין שום הרשאות אדמיניסטרטיביות חוץ מלהיות חבר בקבוצת דומיין יוזרס. איך שואלים, איך מדסבלים את ה-Windows Defender או איך הופכים אותו לטיפש, זו שאלה מצוינת שאני אענה עליה. היא דורשת טיפה יותר תחכום ואני מביא לכם אותה כבונוס למקצוענים בסוף. אבל חשוב לי שתבינו שכל הסקריפטים מכאן ואילך הם סקריפטים שעכשיו בן אדם עבר, היה איזשהו מחשב פתוח, יכול להריץ אצלכם בארגון, מתקיף תפס איזשהו backdoor אליכם ויכול עכשיו להשתלט על תחנה, קיבל גישה לטרמינל. מה בעצם הוא יעשה, איך הוא יעבוד ואיך אנחנו מזהים את זה. אז הדבר הראשון שהמתקיף יעשה זה להבין באיזה סביבה הוא נמצא. לשם כך יש לנו את הסקריפט הבא, שבעצם מביא לי מידע על הסיסטם ועל הנטוורק של התחנה שעליה הוא השתלט. ולמה זה חשוב? כי בעצם יש המון סוגי malwares שונים, כל מיני תוכנות זדוניות, והמתקיף ירצה לדעת איך להשתמש, באיזה קיט להשתמש על הסביבה שלכם. אז מידע כמו איזה מערכת הפעלה מדובר, מה הארכיטקטורה, אם זה 62 ביט, 64 ביט, 32 ביט, מה ה-root path, ועוד המון פרמטרים שקריטיים למתקיף. זה דבר שהוא ירצה לדעת. וכמובן, מידע על הרשת שאליה הוא מחובר, מה האינטרפייסים השונים, מה הכתובות IP שהוא רואה, מי שרת ה-DNS, מה הכתובת שלו. והאם אני אגזים ואומר לכם שאם הוא יודע מי שרת ה-DNS שלכם, הוא יכול להתקיף לכם את ה-Active Directory עצמו? אז עוד פעם, שאלה קטנה, מי מכם עובד בסביבה היברידית, כלומר יש לו Active Directory מקומי, שמסתנכרן ל-365, יד למעלה אם יש. הופה, אז אני רואה פה יותר ידיים. הנה אנחנו כבר ב-10, 15, אבל באמת אני כבר קרוב לשנתיים מדבר עם המון ארגונים, והסביבה ההיברידית תופסת תאוצה באופן מטורף. נדיר שאני רואה מישהו שעובד רק מקומית, זה בדרך כלל ארגונים יותר ביטחוניים. ויש לנו בעצם וובינר שלם שהמטרה שלו היא לתת לכם את הכלים איך באמצעות ה-Network Information ובאמצעות הפרט הקטן הזה, ה-DNS והכתובת ה-IP שלו, אני יכול בסביבה היברידית, כלומר סביבה שמסונכרנת לענן, לתקוף את ה-Active Directory המקומי באמצעות ספופינג. יש פה את שינז שהיא Product Expert ו-Manage Engine, היא עושה וובינר מרתק. זו לא המטרה של הוובינר הזה, הוובינר הזה המטרה היא לראות את הדפוסים של המתקיף, אבל אם אתם מעוניינים ממש בהתקפה עצמה, אני ממש ממליץ, וזה גם ייכנס אליכם לסיכום בסוף הוובינר, שתוכלו לצפות בזה בקלות. ובעצם השלב הבא, אותו המתקיף ירצה לעשות, זה להבין איך הוא יכול לנצל את הסביבה שבה הוא נמצא לטובת ההתקפה. חשוב לי רגע להגיד משהו נתון מעניין. כשהאקר מגיע אליכם לארגון, בממוצע,
לוקח לו בין 20 ל-30 ימים עד שהוא מתחיל באמת לתקוף או לעשות משהו בארגון. כל הזמן הזה של בין 20 ל-30 ימים, ואגב זה גם יכול להיות 200 ימים אם ההאקר מתכנן איזושהי מתקפה יותר מתוחכמת, המטרה שלו זה פשוט להריץ כל מיני מתקפות ידועות על מנת לאסוף מידע, להתחיל להבין איך הוא מעלה לעצמו הרשאות, ופאורשל והסקריפטים שאתם רואים כאן הם תנאי הכרחי, שאם יש לכם מישהו כזה בארגון הוא בוודאות ישתמש בסקריפטים כאלה בפאורשל. זה לא משהו שיש סיכוי שלא יקרה. אז מה בעצם אנחנו רוצים לראות כאן בסקריפט הזה? בואו נעיף חלום לכאן. הסקריפט הזה בעצם יביא לי את כל התהליכים שרצים על המכונה שאליה הגעתי. יגיד לי, אני רואה פה באמת את ה-Process ID, אני רואה שיש לי פה תהליכים, תהליכי מערכת, תהליכי SVC host, תהליכים של דאטאבייס, ועוד המון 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 תהליכים, שבעצם המטרה של המתקיף היא לטרגט איזה מהתהליכים האלה רלוונטיים עבורו למתקפה הבאה שלו. מה הוא יכול לעשות עם התהליכים האלה? דבר ראשון, הוא יכול לחבל באחד מהם. אתם יודעים שהיום להשבית איזשהו מוצר או איזשהו תהליך יכול לגרום לכם לנזק. דבר שני, הוא יכול להתחזות לאחד התהליכים ולהריץ בשם התהליך הזה איזושהי תוכנה זדונית. ודבר שלישי, זה בעצם לקחת credentials מתוך התהליכים האלה ולהתחבר איתם למערכות אחרות שיש אצלכם. דוגמה אמיתית שחבר סיפר לי, אצלו בחברה הוא מפתח backend, מישהו באמת מתקיף הצליח להוציא Web Session Cookies מתוך התחנה, להתחבר לפרודקט של החברה הזאת עם הרשאות שהן גבוהות, ומשם פשוט להתחיל לתקוף את המוצר לאט לאט, גם זה לא קורה בשנייה אבל בתהליכים ארוכי זמן, אבל בסוף קיבל באמת את מה שהוא צריך. אז בעצם להבין איזה תהליכים רצים ומה אני יכול לנצל בהם, זה דבר חשוב מאוד שהמתקיף יעשה. והשלב הבא הוא בעצם להבין מיפוי יותר רחב של הרשת, איזה פורטים, בעצם הפקודה הזאת תביא לי איזה פורטים בשימוש, יש לנו פה איזה פורטים בשימוש עם התהליכים המסוימים, כלומר ייתן לי מיפוי של Process ID אל מול הפורט שאיתו הוא משתמש, וזה ייתן למתקיף לעשות איזשהו מיפוי יותר מעמיק, והוא ישתמש גם בסקריפט הזה להבין איזה פורטים פתוחים כרגע, כלומר איזה פורטים עכשיו התהליכים השונים מאזינים עליהם, והוא יכול להתחבר אליהם ולהתחיל לעבוד משם. הוא בעצם סורק את הפורטים בין 1 ל-1024, זה עלול לקחת קצת זמן, אבל בסוף הוא מקבל פה רשימה יפה של פורטים פתוחים. הדבר הבא שהמתקיף ירצה לעשות זה בעצם להוריד את ה-AMSI. מה זה AMSI? זה בעצם Anti-Malware Scan Interface, זה המנגנון ה-built-in בפאורשל שנועד להגן על הסביבה שלכם. עכשיו אני לא אשאל שוב, אני מאמין שלרובכם יש פה אנטי-וירוסים, קראוד-סטרייקים למיניהם, EDRs, אבל המטרה של התוקף זה באמת להוריד את ה-AMSI הזה ולהריץ סקריפטים זדוניים. איך הוא עושה את זה? אז בואו נעצור כאן את הסקריפט הקודם. ואני רואה שבקלות, בלי מאמץ, פשוט ה-MSI כרגע למטה. גילוי נאות, במעבדה כאן אין איזשהו אנטי-וירוס, וזה הסיבה שבגללה הצלחתי ככה בקלות לבטל את ה-MSI. אני פותח פה רגע את הפאורשל אצלנו בארגון, ומדביק את אותו הסקריפט. וכאן אני יכול לראות שהאנטי-וירוס גילה
שיש לנו פה malicious content שאנחנו מנסים להריץ, והוא נחסם על ידי האנטיווירוס. מהמם. אז האנטיווירוס מגן עליכם, אבל השאלה שלי אליכם היא כזאת. האם אתם, כל פעם שיש חסימה כזאת אצלכם בארגון, מנטרים למה הייתה חסימה, מי ניסה לבצע אותה, באיזה שעה זה קרה, ומה בדיוק הסקריפט שרץ? היום אתם צריכים באמת לשים לב שיש לכם ניטור לקראוד סטרייק שלכם לצורך העניין, להבין מה בדיוק רץ שמה, ולוודא שיש לכם גם תוכנת צד שלישי שעושה ניטור לכל הפאוור שלים האלה, ויודעת להגיד בדיוק מי הריץ את זה, מתי, איך, כמה, למה. אז מה שאני רוצה שתיקחו איתכם זה באמת לנסות להריץ את זה, לראות שזה נחסם על ידי אנטיווירוס, ולראות האם אתם מקבלים טלפון אחרי זה שמישהו ניסה להריץ משהו זדוני, או שההאקר פה בעצם ניסה להריץ איזשהו סקריפט, עבד לו, מעולה, לא עבד לו, אף אחד לא שם לב לזה, והוא ממשיך הלאה בתקיפה שלו. אז זה לגבי AMSI. דבר נוסף שהמתקיפים ירצו לעשות, זה בעצם להריץ unassigned scripts, ובשביל להבין את זה, אנחנו נצטרך להבין מה זה PowerShell Gallery. מי מכם שמכיר מה זה PowerShell Gallery, שירים יד? יפה. אוקיי, אז המון המון אנשים מכירים, משתמשים. PowerShell Gallery זה פלטפורמה שבה אתם יכולים לעשות ניהול יותר פשוט. אנשים מעלים לכם מודולים, בעצם שזה סקריפטים כאלה שהם מוכנים לראש, לדוגמה ל-Windows Update, לדוגמה לתפעול של האז'ור, וכל מה שאתם צריכים לעשות זה לפתוח PowerShell ולהתקין את המודול הזה, להריץ אותו אצלכם בסביבה, והחיים שלכם קלים, אתם יכולים פשוט עכשיו לנהל את ה-Azure Accounts. אוקיי, הכל טוב ויפה, מה... לא חשדתי בו, מה שנקרא. אה, אז מה שקורה כאן, מה שמתקיפים עושים, זה בעצם לכל מודול כזה יש איזשהו authorizer שעושה אותו. לדוגמה במקרה הזה זה מייקרוסופט. ואין איזושהי קונבנציה של שמות למודולים השונים. לדוגמה, ה-A גדולה, Z קטנה, נקודה accounts, זה השם שמייקרוסופט בחרו להשתמש בו. אני בתור מתקיף יכול לעשות מודול שהוא מאוד מאוד דומה למודול הזה, לעשות A גדולה, Z קטנה, רווח accounts, ובעצם מי שבטעות במקום לשים פה נקודה ישים רווח, יריץ את הסקריפט שלי במקום את הסקריפט של מייקרוסופט. עכשיו יותר מזה אני אגיד שגם בפאורשל גלרי אתה יכול לבחור לעצמך את השם, ואתה יכול להתחזות לאיזשהו ארגון מוכר, לדוגמת מייקרוסופט. בוא נראה רגע איך זה עובד. נראה רגע שבגלל הוובינר יש פה קצת איזה עומס על הרשת, אבל בואו ניכנס למודול הראשון כאן, PowerShell Windows Update, שזה מודול שהוא מאוד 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 קריטי, הוא נוגע בעומק של מערכת ההפעלה, ומי שהעלה אותו זה מיכאל. מי זה מיכאל? האם הוא אמין? האם אני יכול לעשות שם דומה וגם לקרוא לעצמי מיכאל ואתם תשימו לב להבדל? אני לא בטוח. ובעצם מה שמתקיפים עושים זה לנצל את החולשה הזאת, לשים בתוך ה-PowerShell Gallery מודולים כאלה ואחרים, ואז להריץ אותם אצלכם בסביבה. עכשיו, יש הגנות אצלכם בסביבה שלא ייתנו לכם להריץ אותם. כל מיני מנהלי IT אומרים לי, תשמע, אצלי ה-PowerShell או חסום, או מוקשח, אז בשביל לעקוף את ההקשחה הזאת, לאלו מכם שרק מקשיחים את הגישה ל-PowerShell בארגון, אני יכול להריץ את הסקריפט הפשוט הזה. הוא ישאל אותי, האם אתה בטוח שאתה רוצה לעקוף את ה-execution policy? ה-execution policy זה בעצם מה שעושה את ההקשחה. אני בתור המתקיף אשמח לעשות את זה. והצלחתי להריץ את הסקריפט, והסקריפט לצורך העניין יכול להגיע גם מתוך PowerShell Gallery, ככה שאני לא חייב לעשות משהו מקומי, איזשהו סקריפט מקומי. אגב, מילה לאלו מכם שלגמרי מקבילים PowerShell בארגון, זה לא מומלץ. היום לכל מיני תוכנות של ניהול פאצ'ים, של אפדייטים, צריכים PowerShell. PowerShell זה כלי הכרחי. אני מסכים שיש משתמשים שכן אפשר לחסום להם את זה, לתת להם גישה מאוד מאוד מוגבלת, אבל זה לא משהו שאפשר לחסום
לגמרי בארגון, בדגש על המחלקות של פיתוח ו-IT, ובמידה ומישהו צריך למצוא בקדור לשם, היינו רוצים להיות מכוסים. אז זה בהיבטים של איך אני עוקף את ה-execution policy. עכשיו, האקרים גם לא כאלה פיירים, הם לא פשוט יבואו יעקפו לכם את ה-execution policy וישאירו את זה כמו שזה, כי אנחנו יודעים שיש היום כל מיני תוכנות סריקה שעובדות ורואות שינויים כאלה. אז בסקריפט הבא, מה שהתוקפים עושים, הם בעצם לוקחים את ה-execution policy שקיים היום בתחנה, שומרים אותו באיזשהו משתנה policy, משנים את ה-execution policy ל-bypass, כלומר, תן לי לעשות מה שאני רוצה ואיזה סקריפט שאני רוצה להריץ, מריצים כל סקריפט שהם היו רוצים, זדוני, מפארו של גלרי, יכולים לכתוב אותו במקום, יכולים להביא אותו מהזיכרון, עוד רגע אני אראה לכם. ואחרי זה, כשהם סיימו להריץ ולאסוף את המידע, הם בעצם יחזירו את זה למצב הקודם, הם יעשו set ל-execution policy, לפי המשתנה ששמרנו בהתחלה, הפוליסי הזה הקודם. וככה הם בעצם טשטשו את העקבות, וסיכוי יותר נמוך שתעלו עליהם עם כל מיני מערכות ניטור כאלה ומיניהם. אז זה גם דפוס שאם אני רואה אותו שמישהו עושה כזה מניפולציה, אני יכול לדעת בוודאות שזה לא מדובר במשתמש רגיל, אין פה שום סיבה שמשתמש בארגון שלי יריץ כזה סקריפט, ומבחינתי זה שלט נורא אדומה, מהבהב. טריק נוסף שהם אוהבים להשתמש בו האקרים, זה בעצם למקרה ותעלו עליהם, הם רוצים לא להשתמש באיזשהו סקריפט שכבר קיים בהארד דרייב, כלומר בזיכרון של המכונה שעליהם הם נמצאים, אלא הם רוצים להריץ את הסקריפט in memory. אז מה שהם עושים, הם לוקחים את הסקריפט הזה, טוענים אותו לתוך הטרמינל, לתוך איזשהו משתנה שנקרא קוד, ואז מריצים את הסקריפט רק ברם, משהו שנמחק בסוף ולא נשמר אחרי זה. ואיך זה מקשה? במידה ומישהו עלה עליהם, אז הוא לא יודע בדיוק מה הם הצליחו להריץ, כי הסקריפט עצמו לא שמור בתחנה שעליה הם הריצו את זה, הם פשוט טענו את זה, הריצו, יכול להיות שהם עשו כמה שינויים, ואז המידע הזה נעלם. אם אתם מכירים את ה-Security Event Log, הוא מחזיק אולי יום, במקרה הטוב, לפעמים כמה שעות, והמידע הזה פשוט לא זמין לכם יותר אחרי יומיים שגיליתם את זה ואתם רוצים לתחקר מה בדיוק קרה. אז אני אגיד ככה שהמטרה שלי היא לא להלחיץ אתכם, המטרה שלי היא לתת לכם כלים לעשות את הניטור הזה יותר נכון. אז אני קודם כל אתן לכם את כל הריפוזיטורי הזה בגיטהאב בסיכום, אתם יכולים ממש להיכנס, לקחת את הסקריפט הזה לצורך העניין ולהריץ אותו אצלכם בסביבה ב-no time, מה שנקרא, בלי להתאמץ. ודבר שני, אני עוד רגע מגיע לחלק השני, שבו אני אראה לכם איך אתם יכולים להיות בטוחים שלא קורים כאלה דברים אצלכם בארגון, ושבמידה וקרו, יש לכם את כל הפורנזיק שאתם צריכים כדי להבין בדיוק מה קרה. אז אני עובר ככה לשתי סקריפטים האחרונים. סקריפט מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד מעניין. זה cmd key/list, בואו נראה איך הוא נראה. cmd key/list. הוא בעצם הולך ל-Windows Credential Manager, Microsoft Credential Manager, שזה בעצם מנהל ההרשאות, ולוקח משם את כל החשבונות שאיתם אני מחובר, בין אם זה ב-SSO, בין אם זה התחברות לוקלית, ומציג לי אותם ככה יפה, אחד אחד. עכשיו פה במעבדה, מחקתי חלק מהחשבונות כדי שלא יהיה פה איזשהו מידע שאני לא אוכל להציג. אם אני אריץ את זה אצלי בתחנה, יש המון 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 מידע שמוצג, אני לא יכול להציג אותו כאן מטעמי אבטחת מידע, אבל אם תריצו את זה אצלכם בסביבה, אתם תופתעו לגלות שיש המון המון מידע שההאקר יכול לגלות עליכם בסקריפט מאוד מאוד פשוט, וזה גם משהו שאם מאחד התחנות או השרתים אצלכם מישהו מריץ, אתם ישר צריכים לקבל על זה התראה, אין שום סיבה שדבר כזה ירוץ. משתמש רגיל לא אמור להבין בדיוק מה קורה אצלו, וגם אם כן, תרימו טלפון, תבדקו, תגיד, הרצת את זה, למה, מה קרה,
להבין, להיות בבקרה על הארגון, עדיף מאשר לגלות את זה בדיעבד. הסקריפט האחרון, והכי מרגש בעיניי, זה בעצם איך אני יכול לעשות אקסטרקט לווי-פיי פסוורד. אז בסקריפט מאוד מאוד פשוט, שלא דורש שום הרשאה, אני יכול להריץ אותו פה עם משה, ושום דבר לא יעצור אותי מזה. אני מקבל, כאן זה, אני בווירטואל משין, אז אני לא התחברתי לאיזושהי רשת אלחוטית, אבל לקחתי את ארקפה כקורבנות, ואני בעצם לקחתי מהמחשב שלי, אה, רצתי את הסקריפט הזה, קפצו לי המון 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 רשתות אלחוטיות שהתחברתי אליהן, בין אם זה בבתי מלון, אה, שדות תעופה, מסעדות, וכמובן ברשת הארגונית ובבית. ולכל רשת כזאת, אני רואה את כל הפרטים על הרשת, אני רואה את הסיסמה שאיתה המשתמש יתחבר, בלי צורך בהתאמצות יתר. למה זה בעייתי? כי אנחנו בתור מנהלי IT, יש לנו קיפאס, אנחנו יודעים לנהל את הסיסמאות שלנו כמו שצריך. אני באמת, באמת חטא עם המון המון אנשים שאני עובד איתם, באמת הם דואגים לג'נרט סיסמאות באורך הגלות, ולעשות את זה כמו שצריך, אבל משתמשים בארגון, כמו שלצורך העניין, יש לו שתיים, שלושה סיסמאות, שבהם הוא משתמש, וגם כל מיני דפוסים, לדוגמה מהארקפה אני יכול להבין שיש פה איזשהו דפוס שבהם הם משתמשים. אם אני אלך לסניף אחר, אני יכול לבנות איזשהו מילון סיסמאות שאותו אני רוצה לבדוק, וסיכוי מאוד מאוד גבוה שאני צריך לפרוץ לסניף האחר הזה. אז אותו דבר, מתקיף יכול להבין מידע על איך משתמש שומר סיסמאות אצלו בווי-פיי בבית, איך הארגון שומר, איך הארגון מגדיר סיסמאות לרשתות אצלו בחברה. להבין את הפאטרנים השונים, לעשות מילון סיסמאות, זה דברים שעושים, ולהתחיל להריץ אותו ולגלות אה, בכל מיני אפליקציות אחרות, להתחבר אליהם עם הרשאות יותר גבוהות. אז ברכות, ברכותיי, זה ל10 סקריפטים בפאורשל שאתם יכולים לבדוק ולהריץ אצלכם ולראות מה קורה. וכמו שהבטחתי, יש לנו פה איזשהו בונוס למקצוענים, זה משהו שהוא באמת פחות טריוויאלי. אני עוד רגע אציג לכם את זה בסרטון. בואו נכין אותו כבר לא בשרת. ובעצם איך הסיבה שהפרצה הזאת יכולה להתקיים היא בגלל איזשהו הגדרה קטנה ב-GPO שברוב הארגונים מופעלת, והאקרים יכולים לנצל אותה על מנת לפרוץ אליכם לארגון. אז בואו נראה איך זה עובד. אז מה שאני עושה כאן, אני משתמש באיזשהו סקריפט PowerShell שנקרא PowerUp, מריץ אותה באיזושהי תחנה שאליה הגעתי, מביא אותה סקריפט, והסקריפט הזה בעצם יחפש לי כל מיני חולשות ו-Privilege Escalation, כלומר העלאת הרשאות בתחנה הזאת. ברגע שהוא מצליח, מה שהוא עושה, הוא מתקין איזשהו קובץ MSI, שהקובץ הזה נותן לי איזשהו backdoor, דלת אחורית, לתוך ה-Active Directory שלכם. אני בוחר שם ליוזרניים, בוחר סיסמה כרצוני, ולאיזה קבוצה הייתי רוצה לשייך את היוזר הזה. לדוגמה, קבוצת אדמיניסטרטור או דומיין אדמינס, ואז בעצם כשאני בודק את הקבוצה הזאת, אני יכול לראות שבאקדור יוזר חלק מהקבוצה עכשיו, ויש לו הרשאות יותר חזקות. אז הם שואלים איך עשינו את זה, אז הם מראים שבאמצעות זה אגב הגיע מהצוות של Manage Engine של לוג 360, שזאת המערכת סים שלנו. אז בעצם הם מראים שבעצם יש איזשהו GPO שברגע שהוא מעונבל, אתם יכולים בקלות לעשות כזה, להריץ כזה סקריפט, מה שנקרא ב-No time, 3 דקות מישהו תפס את הגישה למחשב שלכם, וזה קורה, ודברים כאלה קורים. אני גם המון מגיע ללקוחות פיזית למשרדים, אני רואה כל מיני מחשבים פתוחים, אני במחלקות של ה-IT, אני ברוך השם אין לי מטרות כאלה, אבל מספיק שיש בן אדם שכן, בתוך כמה דקות הוא יכול לעשות כאלה דברים, והיינו רוצים שיהיה לנו את המידע עליהם.
אז אני חוזר למצגת, ובעצם אנחנו עוברים לחלק השני, על הסבר על מה זה AD Audit. רגע. אוקיי? על מה זה AD Audit, ובעצם איך אני משתמש בה כדי לנטר PowerShell בארגון. יש לי פה קישור במצגת שגם תשותף איתכם דרך הגיטהאב לאונליין דמו. כלומר, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על להקליק על הקישור הזה, ואתם מתחברים לסביבה שהיא כבר מקונפגת מטעם היצרן. אתם יכולים לראות פה המון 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 דוחות והמון המון מידע שרלוונטי על סביבה מרוחקת. ואני אשמח דווקא להציג לכם את ה-ID Audit שמוגדר אצלנו במעבדה. אז אני יכול להיכנס כאן ל-PowerShell Audit, ובעצם לראות את הסקריפטים האלה שמשה הריץ. יש לי פה בעצם סקשן שלם שמתעסק בפאורשל, בתחנות ושרתים. אני רואה בדיוק איזה פקודה הרצתי לאחרונה, זה בניטור שקורה בריל טיים, כלומר, אם אתם זוכרים, זאת הפקודה שבעזרתה אני רואה סיסמאות, אני רואה מי היוזר שהריץ את זה, מאיזה תחנה, באיזה שעה, ואני יכול לראות פה גם אחורה את כל הפקודות שעליהן עבדנו. דבר נוסף שיש חזק ב-AD Audit זה בעצם ה-Attack Surface Analyzer. בשביל להבין אותו אני רוצה להסביר לכם על איזשהו קונספט של מייטרי. מי מכם שמכיר את מייטרי שירים יד? פעם אחרונה. אוקיי, אז קצת פחות אנשים מכירים אני רואה. מייטרי זה בעצם ארגון ללא מטרות רווח, שנותן לכם מטריצה או טבלה של השלבים בהם האקר משתמש כשהוא מגיע אליכם לארגון. עכשיו, זה לא איזושהי טבלה שנבנתה לדעתם של מומחים, אלא היא בנויה על בסיס מקרים אמיתיים שקורים, ואגב, גם התקיפים משתמשים בטבלה הזאת כדי להבין איזה סקריפטים ודברים הם צריכים להשתמש בהם כדי לאסוף מידע על הארגון שלכם. אז אני רואה פה שיש כל מיני שלבים, מ-reconnaissance ל-execution, לאיך אני עכשיו מביא לעצמי עוד הרשאות, ויש פה לכל שלב כזה המון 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 טכניקות שבהן אפשר להשתמש, וכמובן כל טכניקה כאן מוסברת בדריל דאון יפה. ומה שאני רוצה להראות לכם זה שבעצם AD Audit באמצעות ה-Attack Surface Analyzer יודע להגיד לכם כל מיני סרטים שונים שהוא מזהה אצלכם בארגון. זה אני אראה בסביבה דמו של היצרן. אז הוא מראה לכם כל מיני סרטים שהוא זיהה אצלכם בארגון לפי מייטרי, ואני יכול לראות סרט דיטל, לראות מה בדיוק קורה בארגון שלי, איזה משתמשים הוא זיהה כחלק מההתקפה הזאת, ולהפנות אתכם למייטרי, להבין בדיוק איזה התקפה מתוך הטבלה המאוד יפה הזאת המתקיף ניסה לעשות. אז למי מכם שלא מכיר את AD Audit, כלי מוביל היום בשוק לניטור Active Directory וסביבת מייקרוסופט. מה שהוא עושה זה בעצם ניטור Active Directory, בין אם זה משתמשים, קבוצות או viewing, DNS ועוד המון המון, וכל מה שקשור בדיסים שלכם. הוא מנסה ניטור ל-Entra ID ול-Azure ID, ל-File Servers, מי נגע, מי העתיק, מי מחק, ל-Member Servers ותחנות, ששם גם מגיע הניטור PowerShell, ויש לו עוד כל מיני פיצ'רים ואדונים מעניינים של גיבוי לפי אובייקטים וכן הלאה. אנחנו מזמינים אתכם להוריד את AD Audit ולהתנסות איתו ללא עלות ל-30 יום. הוא מאוד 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 פשוט לקנפוג, כל מה שצריך זה להוריד אותו מהקישור ששלח אליכם בסיום הוובינר, להתקין אותו לשרת ייעודי, לקבל 30 יום, לדבר איתנו עם צוות מנהלי הלקוחות ולקבוע POC בחינם של שעה. ובעצם אני אדריך אתכם איך אתם יכולים לראות את כל הסקריפטים בפאורשל של לשים אצלכם בארגון,
וזה ככה מאוד פשוט ונוח. זהו חברים, אז יש כאן את המייל שלנו, למידה ותרצו ליצור קשר, אתם מוזמנים גם לסרוק את הברקוד ולתת לנו פידבק. תודה רבה על ההקשבה.